רוצה לדווח על נהדר? אח שלי, עודד צור, בן 38. קובעת שאתה מוות, 9:55, 17 פברואר, יום רביעי. אתה במקרה מושג מי שוכב פה? זה בא לי, עודד צור. יום יפה היום. יש הרבה תאונות בירושלים עכשיו, לא רומי? והתאבדויות שנראות כמו תאונות. הילדה שלך בבשה היום לכיתה, לכובע חדש. אתם, המשטרה, סוגרים המון תיקים מחוסר עניין לציבור. רצחת את בעליך היום. אני לא רצחתי אף אחד. שלך רק מחכה שאני אמות. אסור לך להסתבך בבלגן הזה. דפנה חיה בחטא ובניאוף. רצונה. הערב בשעה 9:00, אתה גבייה. עורך דין דפנה צור. עוקבים אחרייך, בהם ושחורה. שני בני ערובה, אשתו של אחד מהם בדרך לשם. דברי עם הבעיה שלך, נסיתי להבין מה קורה פה. תרשום שהקבר עצרה את אח שלי! מסתכלים עליך. אבל למה? את צריכה להחליט, דפנה. השאלה אם את עדיין אוהבת אותו.